שוב ערב טוב, האולפן הפתוח כאן בהבימה בתל אביב. שפטל, הבאת מתחום, הם קוראים למדוד חום. תראה, מה שקורה מאחורינו זה הפגנה של הספסוף שמאלני נגד חיסונים. עכשיו, מה אני אומר אצלך? יש גם ימנים נגד חיסונים. על כל ימני נגד חיסונים יש 2,500 שמאלנים נגד חיסונים. שם אין אף אדם ימני אחד. עכשיו, למה הם מפגינים נגד חיסונים? מסיבה פשוטה. כי נתניהו הביא אותם. אידיוטים. הם מפגינים נגד חיסונים כדי שימותו מה שיותר אנשים כל יום, שיחלו מה שיותר אנשים כל יום, שבתי החולים חס וחלילה לא יוכלו לטפל בחולים, בחולים, ולכן הם מפגינים, כי אמרתי, מבחינת השמאל, גם מאות מתים כל יום מקורונה, זה ברכה. למה? אולי זה סוף סוף יביא לכך שנתניהו יפסיד בבחירות. תשמע, משרד הבריאות לקח את רישיונו של רופא. הסיפור של היומיים האחרונים, לקח את הרישיון של רופא שהסית נגד חיסונים, הוא נגד כל הנושא של הקורונה, הפיץ בדיות ושקרים והזיות והרבה פייק ניוז. שמענו גם את נתניהו מדבר על הנושא הזה של הפייק ניוז, כי הוא התמקד בנושא הזה בגלל הדברים האלה. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך, אם משרד הבריאות בא ולוקח רישיון של רופא שאומר שלא צריך להתחסן, פשוט ככה, פשוטו כמשמעו, פשוט לקח לו את הרישיון בגלל שהוא קורא לו להתחסן, איך מאשרים במדינה לחבורה כזאת להפגין ולהסיט את הציבור נגד בריאותו? תראה, בועז. זה לא הפגנה, זה לא חופש ביטוי כבר. בועז, תראה, מכיוון שבית משפט העליון כבר קבע, בסיבוב עוד לפני שהיינו בחיסונים, שההפגנות... הזכות להפגנה היא גוברת על הזכות לבריאות של אותם משכנים בבלפור. על כל זכות. פתאום זו נהייתה זכות מוחלטת, לא יחסית. אז רגע. אז לבוא ועכשיו לצפות ממשטרת ישראל או מבית משפט העליון או מהפרקליטות שיבואו וינסו לבטל, דבר כזה זה לא יהיה. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו, אני רוצה להשלים את הדברים של יורם. אם היה מנהיג של השמאל מביא את החיסונים, מה שלא יכול להיות בעולם, כי אין להם מישהו בסדר גודל כל של נתניהו, לא היה להם בעיה עם חיסונים. אני נמצא פה חצי שעה, אני נמצא פה חצי שעה, ואני אומר לכם, מי ההפגנה נגד חיסונים? זה תמיד מגיע לנתניהו, לדיקטטור. ראינו את הליצן שעבר פה 10 דקות לפני, הליצן שבא וצעק לנו, ערוץ של דיקטטור, ערוץ של דיקטטור. בסוף, זה מגיע לנתניהו, לשלטון הימין, הם יעשו הכל. אבל הכל, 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 על מנת להפיל את שלטון הימין. אני שוב רוצה לחדד את הנקודה, שבת, מבחינה משפטית, מבחינת חוק, לא משפטית. מותר להפגין. קבע בג"ץ, מותר להפגין, לכל דכפין מותר להפגין. חופש הביטוי. בהתליית הרישיון, בלקיחת הרישיון, אפילו לא התליה, זה לקיחת הרישיון, ביטול הרישיון של הרופא, קבע השופט שיש גבול לחופש ביטוי. יש חופש ביטוי ויש חופש ביטוי. זה לא חופש ביטוי, זה להסית את ציבור, להגיד לו אל תתחסנו ונפגע בבריאות שלכם. כן, בסדר, אבל לא זה כהרי זה. לא זה כהרי זה. כי לא דין רופא שקורא לו להתחסן כדין הספסוף הזה מאחורינו. זה שני דברים לחוד. רופא שקורא לו להתחסן, יש איזה תהודה ורצינות לכאורה ואמיתות לכאורה יותר מה ש10,000 הפגנות כאלה. עכשיו, עוד תיקון. לא לקחו לו את הרישיון בגלל שהוא מטיף נגד חיסונים, אלא בגלל שתוך כדי זה שהוא מטיף נגד חיסונים, הוא מסר במודע מידע כוזב לציבור. זה העניין. כלומר, לא עצם העניין שהוא נגד החיסונים. אבל זאת היית הציבור. אם הוא היה רק נגד... אבל זאת היית הציבור. זו לא היית הציבור? לא. מותר לבוא... להגיד שהחיסונים האלה פוגעים בגוף האדם? זאת היית הציבור? כן. אני אומר שוב, עצם העובדה שאפילו רופא... הוא נגד חיסונים, ומדבר על כך בפומבי, זה לא עבירה. למה? יש עוד הרבה מאוד רופאים שהם נגד חיסונים, ומאף אחד מהם לא לקחו את הרישיון. למה לקחו אצלו את הרישיון? כי הוא חרף וגידף את כל מי שמתחסן, אחד, בלשון בוטה, שתיים, הוא הסתייע בכוונת מכוון, בנתונים שהוא עצמו ידע שהם שקריים כדי להשפיע על אנשים לא להתחסן. בגלל זה לקחו לו את זה. בשילוב זה, שאם אני לא טועה, ותתקנו אותי, כן, בשילוב זה שהוא נגד חיסונים בכלל.
לא קשור לחיסון שהם, נכון, לחיסון של נכון. הקורונה, והוא היה מטיף כנגד חיסונים וזורע, מה שנקרא מידע, מידע כוזב, כוזב במכוון. בדיוק, בכלל לכל החיסונים. ורופא שעושה את זה כשהוא זורע ומנצל דווקא את מעמדו, נכון, כרופא. אז יש לזה קושי הרבה לכן, הרבה יותר משמעותי. לכן, מה שאלף הפגנות של הספסוף כזה. טוב, בואו נעשה בעבר אחד, ז'יט. לקורונה, מהקורונה לפוליטיקה, זה נגיף בסוג אחר. מבחינת השמאל, הקורונה זה הפוליטיקה. אני רוצה להגיד עוד קורונה, כי הקורונה היא חלק מהפוליטיקה. תראה, יש לנו כבר יומיים, וזה שבועיים אחרי שהתחילה פתיחת הסגר. כלומר, עכשיו היה לנו שבועיים של ירידה בתחלואה כתוצאה מהסגר. ועכשיו אנחנו בעידן של היציאה מהסגר, מיד, אחוז ההדבקה עלה מ-6.23 ל-7.57. והכי גרוע, מדד ההדבקה מתקרב לאחוז. וזה מראה כמה כחול לבן, והגברת פרקש, השרה למרבה החרפה, מרכזת הקורונה בכחול לבן, היא פוליטיקאית מופקרת שלוחצת ולחצה, ובגללה יצאנו שבועיים מוקדם מדי מהסגר, והנה אנחנו רואים ביומיים האחרונים את התוצאות. כן, אבל צריך לשים את הנקודה שהעלייה היא אצל הצעירים ולא אצל המבוגרים. נכון, נכון. ולכן זה מחזק את העניין של החיסונים. הסגר עובד. סליחה. לא, החיסונים עובדים. החיסון עובד. גם הסגר עבד. ראינו מה שקרה בשבועיים האחרונים. השילוב של עוד שבועיים סגר והחיסונים היו מוצאים אותנו במקום אחר לגמרי. מקום אחר לגמרי. טוב, בואו נעבור לחלק הפוליטי. שמעת היום את נפתלי בנט? הוא אומר, אני לא יושב בממשלה בהובלת שמאל, ולא תחת יאיר לפיד. במילים אחרות, אבל אני כן יושב עם שמאל. כן, רגע, רגע. אבל מה שחשוב, שגם גדעון סער אומר את זה. ברור, כן. שני ראשי ממשלה. ולכן, ראש בראש. ולכן אין שום התכנות, גם אם, וזה לא הולך לקרות, אבל גם אלא אם... אלא עם שניהם. גם אם לצורך הוויכוח. גם אם לצורך הוויכוח, נתניהו יביא רק 59. כי אין סקר שנותן לו פחות, סימן שהוא עומד בפועל ב-63-4. אבל בוא נניח... עם בנט. עם בנט. בוא נניח לרגע אחד קאט, שהפעם הסקר שקר הוא לא סקר שקר אלא אמת. אין התכנות כזאת, אבל בוא נניח לצורך הוויכוח. אם גם סער וגם בנט אומרים, הם לא ישבו תחת ממשלה שבראשה עומד לפיד, אין שום אופציה להקים ממשלה, גם אם נתניהו מביא 59, ואז יש שתי ברירות. או שסער או חלק ממנו עובר לנתניהו, או שהולכים לבחירות מועד ה', וזה הסוף של סער. זה הסוף של סער. איש ימין גורר את המדינה למערכת בחירות חמישית, למה? למה לא בא לו מביבי, אין לו סבלנות לחכות. תראה, אני רוצה להגיד עוד משהו. יש איזושהי התכנות שאני חושב עליה, שהיא גם התכנות חריגה, אבל היא יכולה להיות, במובן הזה שבנט בנט וסער התחברו אחרי הבחירות, ויגידו ללפיד, אנחנו המפלגה הגדולה, בוא תשב איתנו, ואז אולי. אבל עדיין, ההתכנות הזו היא ההתכנות חריגה מאוד, אבל היא ההתכנות הכי שיכולה להגיע. רגע, סליחה, ועדיין איך הם יקימו ממשלה? בנט ושר ילכו עם המשותפת? לא. בנט ושר לא ילכו עם המשותפת? בנט לא ילך עם מרץ בחיים. אבל בנט, לאור מה שנקרא האיתותים האחרונים שלו, שהוא ככה מתחיל לבוא ולהגיד, אני לא יישב עם זה, ואני אעשה ככה, אני חושב שאני חושש מבנט. אני רוצה את בנט לא יותר מעשרה מנדטים, תהיה פה ממשלת 61 שנתניהו, אם בנט תהיה גדול, כל, לא תהיה. הלוואי שהוא יקבל 10 מושבים, אני בכלל לא בטוח שהוא יקבל 10 מושבים, בכלל לא בטוח. אם הוא לא יקבל 10 מושבים, אין 61 בטוח. אני אומר לך דבר נוסף, זה שבנט לא אומר חד משמעית, אני הולך עם נתניהו, הוא עושה בשכל. אם הוא יגיד, אני הולך עם נתניהו, הוא יורד מיד מ-10 ל-5, מיד, באותו הרגע. לכן אין לי בעיה עם הקו של בנט, אין לי צל צילו של ספק שבנט יעדיף את נתניהו על מרץ, אם בכלל מרץ תעבור את אחוז החסימה. או יבחר.
מראש. לא, לא, לא. יש הבדל. יש הבדל. נכון, לא יגיד. לא, אני אגיד לך למה. אתה יודע, כי הכל תלוי הרי בתוצאות. תסכים איתי, הרי השאיפה של בנט ברורה וידועה. הוא שנים מסתכל על ראשות הממשלה. השאיפה של שר ידועה. אבל בנט, אנחנו יודעים מה השאיפה שלו. ואם הוא יסתכל ויגיע למצב, אני מעלה עכשיו שאלה היפותטית שהגולשים שלנו מעלים מדי פעם. היום בבוקר גם כן כתבו לנו את זה. שבנט ושר חוברים יחדיו, עם כל הקומבינות שיש, רק כדי להקים ממשלה ולהוציא את ראש הממשלה נתניהו מהמשחק, ואז מפרקים כדי ללכת לבחירות. עכשיו, מה יכול לקרות כאן באמצע? נתניהו יוצא מהמשחק, בג"ץ לא ייתן לו לחזור, זה על פי כל הערכות. זה נכון. כבר אותה סיטואציה כמו נכון. היום. ואז יכול אתם אומרים, רגע, פינינו אותו, בוא נריב בינינו. אני לא מסכים לגמרי. לגמרי, זאת אומרת, אתה לא פוסל את זה לגמרי, אבל לגמרי. לא, לא. ההחלטה של בג"ץ שחבר כנסת שיש נגדו כתב אישום יכול להרכיב ממשלה היא החלטה שלא יכולה להשתנות. יש גבול, אני, כמו שאני אומר כל הזמן. חבר כנסת או ראש ממשלה מכהן? לא, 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 לא. הבג"ץ של הג'ינג'י היה נגד זה שיטילו על חבר כנסת שיש נגדו כתב אישום. לא, הוא תקף את שיקול הדעת של הנשיא. לא, לא, לא. סליחה, לא, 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 לא. לא, יורם, זה לא מדויק. לשיטתי אני חושב זה לא מדויק. הוא תקף בבגץ את שיקול הדעת של הנשיא. האם לנשיא יכול להטיל על חבר כנסת? אי אפשר להגיש עתירה נגד הנשיא, על פי חוק יסוד הנשיא. הוא לא יכול לתקוף את שיקול הדעת של הנשיא. הוא תקף שחור על גבי לבן בכתב העתירה שיש לי אותו במשרד נגד האפשרות שיטילו על חבר כנסת שיש לו כתב אישום עם שלושה סעיפים לרבות עבירת פשע את האפשרות להרכיב ממשלה. מה בג"ץ קבע? אין שום מניעה בחוק מלמנוע מחבר כנסת כזה להקים ממשלה. זה פסיקה שלא הולכת להשתנות, גם אם נניח יקימו ממשלה לרגע, ומיד ילכו לבחירות, ונתניהו יבוא לבחירות האלה כחבר כנסת כבר, לא כראש ממשלה, ועדיין, אם הוא יבוא עם מספיק כוחות, הנשיא יטיל עליו להרכיב ממשלה, ובגץ יוכל רק להסתכל בעיניים קלות על העניין. אני קראתי אגב את פסק הדין בבגץ. אגב, תשמע אותם שרים, תשאיר נתניהו שרים, אני קראתי את הבגץ. אחד, בגץ לא היה כזה מוחלט במובן שהוא אמר שלא ניתן להתערב בשיקול דעת של חברי כנסת שהם באים לנשיא ואומרים לו אנחנו מציעים את פלוני אלמוני. הוא לא אמר את זה באופן מוחלט. הוא לא אמר את זה, הוא אמר שהוא גם יכול לעתים להתערב בשיקול דעת כזה. הוא אמר שיש חוק יסוד שמאפשר לחבר כנסת להרכיב ממשלה. אבל בגץ לקח בחשבון שנתניהו מכהן כראש ממשלה, גם כראש ממשלה. לא, לא, זה לא היה נימוק. זה לא היה, אבל זה חלק. אנחנו נתפקח על זה בהפסקה. זה לא היה נימוק. רוצים לצאת להפסקונת קלה. אנחנו רוצים ליהנות גם מהאבגוניה הזאת ש... ליהנות. שמעבר ל... לא יודע, לא נכנס עכשיו ל... דיברנו על זה. מעבר לזה, אנחנו שוכחים שאנחנו בחשש להתפרצות נוספת, רצינית. וזה בדיוק הבעיות שלנו. שצריך גם על זה לשמור. אנחנו נצא להפסקה קלה, ואנחנו מיד נשוב כאן להבימה, בתל אביב. מיד. חזרנו כאן תל אביב, האולפן הפתוח. אני רוצה לקרוא לכם קמפיין של ליברמן. איך אפשר בלי? כן. איך אפשר בלי? מה היינו עושים בלי ליברמן? מה היינו עושים בלי ליברמן? אני אגיד לך מה היינו עושים. ממשלה נורמלית. כן. ולא מבזבזים כסף. ולא מתעסקים בשטויות. אז ליברמן היום, עם התמונה שלו, תראו איזה חתיך. כן. אז רואים שהוא כבר הזדקן מרוב זה שהוא לא נכנס. אבל הוא כותב ככה, ציטוט שלו, ציטוט. נתניהו שוב מקים גוש חרדי ומשיחי עם ליצמן, דרעי, סמוטריץ' ובן גביר. לא, בן גביר, לא משנה שזה לא נכון גם מה שהוא אומר, כי סמוטריץ' לא נכנס, אבל זה ליברמן, מה אנחנו מצפים? גדעון, יאיר, נפתלי, במקום להתרפס בפני דרעי וליצמן, תצטרפו ליוזמה שלי ותתחייבו להקים ממשלה ציונית וליברלית בלי ש"ס ויהדות התורה. הכיצד מקימים מפלגה ציונית? ממשלה ציונית, כן. החבורה הזאת ועם ארץ ומספר שבע? תראה, לגבי ליברמן, וזה הוכח, הוא היה מוכן להקים יודנראט
בהנהגת יזבק, עודה והסרסור של השהידים אחמד טיבי. כלומר, זה כבר שיא הציונות לעומת מה שהוא היה מוכן לעשות מיד אחרי הבחירות הקודמות, שמחוסר ראייה של המצב לאשורו בעיני רוחו את היודנראט קם עם ה-62 שתוך 48 שעות התנדפו כלא היו. כן? זה ליברמן. זה ליברמן, לא פחות ולא יותר. אני רוצה להגיד לך שאם יש 61 לנתניהו, ליברמן הראשון שיזחל. הראשון שיזחל. וליברמן האחרון שנתניהו יכניס. נכון. אבל הוא הראשון שיזחל. לא יכניס אותו ב-61. הוא לא יכניס אותו בסדר, אבל הוא הראשון שיוטט שהוא רוצה להיכנס. זה יכול להיות. אבל איך אומרים ביידיש? דוס הלף זיין אישטים. לא קיים? זה לא יעזור לו. לא יעזור. משהו הבנו, לא הבנו. אבל תגידו לי, עכשיו ברצינות, מה יש לי ליברמן לחפש בפוליטיקה? מה, דוחפים אותו, לוחצים אותו, מה? תראה, אני לא מצליח להבין, הבן אדם לא עושה כלום. כמו... עכשיו באופוזיציה לא עושה כלום. כמו אהוד ברק, למשל. מה מניע את אהוד ברק? קנאה ושנאה היסטרית לנתניהו. אותו דבר ליברמן. חד וחלק. שנאה וקנאה... לא יכול להיות שזה גם התיקים והסיפורים האלה שאנחנו שומעים... גם, אבל אני אומר, אני לא... יכול להיות שזה ברקע גם. מאוד יכול להיות. בהחלט. אבל בראש ובראשונה, קנאה, זאת אומרת, שנאה שנובעת מקנאה היסטרית, ותדע לך, אין תכונה שיכולה להביא כל אדם לתהומות יותר, יותר מאשר קנאה. הקנאה מעברת לחלוטין את כל החושים האחרים, ואת כל ההיגיון, ואת כל השכל שיש, אם יש. אצלו גם אין יותר מדי שכל. לא סתם נאמר, עזה כמה בית אהבה, קשה כשאול קנאה. נכון, בדיוק. קנאה זה הדבר שמעבר הכי הרבה את הבן אדם. זה קנאה, שום דבר אחר לא. קנאה. נקודה. אז בואו, כדי לסגור את הפרק הזה של בנט ומה שדיברנו, נשים את ליברמן בצד. אתם אומרים להקים ממשלת ימין, אני גם בדעה הזאת, כן? אבל אתם אומרים, ממשלת ימין הזאת, אם היא תקום, בואו נגיד שאם הציונות הדתית תעבור את אחוז החסימה, היא תעבור 100%. אבל בואו, אם היא תעבור, היא תעבור 100%. היא עברה כבר, כמו שאני, כמו שאני, לא, לא, בודקן יחד עם בן גביר, בלי, בואו אני אגיד לך את הדבר הבא, כמו שאני אמרתי כאן, בערוץ הזה, בכל שלושת מערכות הבחירות הקודמות, שבן גביר בשניים האחרונות התמודד לבד, אמרתי, אין שום סיכוי נכון, יעבור. אמרת לו את זה באולפן. נכון. ככה אני אומר, אין צל צילו שספק שלא רק הציונות הדתית יחד עם בן גביר יעברו את אחוז החסימה, אלא הם יקבלו 5 ואולי אפילו 6 מושבים איתי, בכנסת. תסכים איתי שבן גביר... בזה שהוא התעקש, בחירות אחר בחירות להמשיך לרוץ, ושהבינו שגם עכשיו הוא ירוץ, זה גרם לחיבור. נכון מאוד. זאת אומרת, הוא פעל נכון. הוא סוף סוף הבין לא שאתה הוא, לא יכול לעשות לא פעמיים ושלוש וארבע פעמים אותו ניסיון, ולצפות... הוא היה עושה עוד פעם, הוא היה מתחבר. ולצפות עוד פעם לתוצאה שונה ממה שאתה עושה. אנחנו צריכים להזכיר שיתמר לאורך כל הדרך, גם במועד ג' וגם במועד ב', רצה להתחבר. קרה להתחבר... בנט במועד בית לא רצה. נכון. בנט לא היה מוכן, ובמועד ג' אדרבה ואדרבה שהוא עשה את התרגיל עם רפי פרץ. אבל אני רוצה להגיד בנט, אם עיניו בראשו ואני תופס ממנו אינטליגנט, ואם יש לו יועצים אינטליגנטים, אין לו שום טעם ללכת לא עם שער ולא עם לפיד. הוא, אם הוא רוצה להיות ראש ממשלה אחרי נתניהו, הוא חייב להיות רק עם נתניהו, כי הוא לא ימליך מלך אדם. הוא לא ילך בשום פנים ואופן. הוא לא ילך בשום פנים ואופן עם לפיד לממשלה. הוא כבר אומר את זה בזה שהוא לא ילך לממשלה שלפיד יהיה ראש ממשלה. אני אומר לך שגם אם הוא ילך עם לפיד, נניח, ולפיד יסכים להיות מספר 3 או מספר 4, כן, עדיין הוא צריך את מרץ ומפלגת העבודה שהיום הרבה יותר שמאלה ממרץ. וקודם כל נראה... החרדים, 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 תרכיבו לי, לא, לא, אני אומר, החרדים לעולם לא ילכו לממשלה שבה הם נוטשים את... אנחנו יודעים, אבל אתה מסכים איתי שבשום קונסטלציה שלא תהיה, כן? החרדים ילכו עם לפיד. לא, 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 לא. בנט לא יישב עם הרשימה המשותפת. ברור, ודרך אגב, גם גדעון סער. לא יודע. אני אומר לך שכן, גם גדעון סער. ולכן אני לא רואה את האפשרות. אבל זה אני אומר כל הזמן. ברגע, עזוב, ניקח את התחזית הכי גרועה. נתניהו מקבל לפי הסקר שקר.
59. כלומר, נתניהו, בנט, חרדים, 59. אין דרך אחרת להקים ממשלה. אף אחד לא יכול להקים ממשלה, ואז, או שיש עריקות לנתניהו, זאת שאלה שגילת פה שואל. או שהולכים לבחירות מועד ה'. לא הולכים לבחירות מועד ה', אתה יודע למה? משום שהולכים לבחירות כאלה, רק אם גדעון סער אומר, אני מעדיף לא נתניהו, אני מעדיף בחירות מועד ה', העיקר לא נתניהו. גם גנץ מתקרב לאפשרות שהוא יכול לקבל את המלוכה בקונסטלציה כזאת או אחרת. זה נכון. זאת, אם יש סכנה מסוימת, זה הסכנה שעד נובמבר, אחרי הבחירות, לא ירכיבו ממשלה, ובנובמבר, אם גנץ עובר את אחוז החסימה, הדבר האחרון שהייתי מאמר עליו, אולי אז כן. אם הוא לא עובר את אחוז החסימה, לא יכול להיות ראש ממשלה על פי חוק יסוד הממשלה, שהוא לא חבר כנסת. זה הכי ברור בעולם. עזוב, כל מיני פרשנים שמאלנים מטעם רמאים לתיאבון. אבל חד וחלק, חד וחלק, חוק, אין דבר ברור יותר מהאמירה של חוק היסוד, שראש ממשלה יכול להיות רק חבר כנסת. מי שלא חבר כנסת לא יכול להיות ראש ממשלה. הראיה בבחירות של תפשין סמך א', שנתניהו לא היה חבר כנסת. כמה זה יוצא בעברית? הוא לא 2001. הוא התעקש שיהיה קודם. הוא לא יכול היה בשום פנים ואופן לרוץ לראשות הממשלה, כי הוא לא היה חבר כנסת. חד וחלק, אין יותר ברור מזה. זה עד כדי כך ברור. שבמדינה כמו שלנו, בחירות הבאות, אם יהיו, יכולות להימשך גם עד נובמבר. זה יכול להימשך. אני אומר, אבל שוב, בכפוף לכך שגנץ עובר את אחוז החסימה. שזה אם הכי גדול שיכול להיות. אני לא אומר 100% שהוא לא יעבור, אבל לפחות זה 50-50. טוב, בדקה האחרונה שנותרה לנו, אנחנו כל הם עושים הימורים שמתקדמים, בכלל מצחיק אותי כל פעם, סקר הסקרים. מה זה משנה? תעשו ביום האחרון. מה עכשיו, מה זה משנה? כל יום זה משתנה. תראה, הם לא... דרך אגב, פה צריך להעיר משהו על הסקר שקר. אני חושב שבסקרים... אם יש סקרים שאולי יכולים לתת תמונה, זה סקר ראשון שהוא ביום שמסיימים את הגשת הרשימות, שזה הסקר שאולי יכול לתת את הזה, ובימים האחרונים. אבל אני אומר משהו כזה, אני בסבירות, אני מאמר שבסבירות קרובה, לנתניהו יש 61 אחרי... טוב, אני לא מאמין בכלל בסקרים, גם לא ביום האחרון, כן. אני פה רוצה להפנות את תשומת הלב לאדון מנו. תראה, אין ספק... לא לגמל שואל. אין ספק, שהכהנת הגדולה של הסקר שקר ב-40 שנים האחרונות הייתה מן הצמח. אבל מי היה השותף שלה ב-10 שנים האחרונות? אדון מנו. הוא השותף שלה. כלומר, כל המלכות של הסקר שקר, הוא יש לו 50% במלכות הזאת. איך אנחנו בפורים? עד חצי המלכות. טוב, המדגם שלנו אומר שסיימנו. רוסקן העיד מח, מה יהודי יכול לעשות? רק חצי שעה, מי שואל אותי? טוב, סיימנו. אתה אחראי שהתוכנית הבאה היא 45 דקות. 45, איך אומרים ביידיש? לא יודע. טוב. פינפון פרציק. אין לנו מושג. תודה רבה, שפטל, חג'בי, תודה רבה לכם. תודה רבה לעם ישראל. עבר כמו טיל. כן, חג שמח, חג פורים שמח, ביי ביי.